אתה רואה היום אנשים שמרגישים שהעולם של אמא שלהם. אבא שלהם זה הבעל הבית של הגלובוס. הכל שלהם. הם מחליטים מה יהיה במדינה, מה לא יהיה במדינה. מי אתה בכלל? אני שמאלן. אז תפנה שמאלה. מה אתה רוצה ממני? אתם קולטים, רבותיי, את הרוע שיש בעולם. אנשים שתאבים לבצע כסף. אנשים שתאבים לבצע כסף, וכל המוח שלהם זה רק בתוך הכסף, וכל המוח שלהם זה רק בשליטה, וכל המוח שלהם זה רק איך להגיד לאחרים מה לעשות, וכל המוח שלהם זה רק אני ואפסי עוד. רבותיי, זה האנשים הכי רעים שיש עלי אדמות. אתם קולטים, רבותיי, הרב אלימלך פירר. רבותיי, בן אדם שמוסר נפש למען עם ישראל, בתחום הרפואי, הוא גאון. הוא לא למד באוניברסיטה, והוא לא דרך כף רגלו באזורים האלה, הוא בן אדם חרדי, הוא לא עבר ברחוב הזה. וכל ידע שלהם זה מהתורה. רופאים מתייעצים איתו, בארץ ומחוץ לארץ. ואנשים חילונים באים להתייעץ איתו, וכמה, והארגון שלו, עזרה למרפא, זה הארגון שלו. רבותיי, זה מטורף. כמה מכשירים רפואיים, הכל רק גמח, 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 רק עזרה, כך, כך. ועל מה יוצאים עליו? איך אתה עושה ערב בשביל עזר מציון ולא הביא את האישה לשיר שם? בואי, אנחנו חרדים. שמעתם? פעם זה היה למה הפרדה. עכשיו למה אישה לא שרה? אתם שוביניסטים. תגיד לי, אתם מפגרים? מה אתם רוצים? איך זה יכול להיות שעשיתם סעודה בישיבה של גור ולא היה חזיר על השולחן? מה זאת אומרת? צריך להביא חזיר! תגיד לי, אתם מפגרים? מה, מה, מה הקטע שלכם? אני נכנס לך פעם לצלחת. אני פעם שאלתי אותך, למה הבאת את הזמר הזה ולא את הזמרת ההיא? יעני, היום רבותיי, לפי מה שהם אומרים, בן אדם חילוני מתחתן, מביא את קובי פרץ, מחר שמים אותו בכלא. למה לא הבאת גם את הזמרת ההיא שתבוא לשיר? אני רציתי זמר. לא, למה לא הבאת הזמרת? מה זה שטויות האלה? תגיד, מאיפה זה בא כל הבלבול במוח האלה? אנשים שבינם לבין האמת אין אפילו קשר, קשר. ואנשים מה שמשגע אותי שבולעים את הלוקשים האלה, מה הולך כאן? תגידי, מה הולך כאן?